טבלה לא משקרת, בכל מקום ובכל שפה. היי, אחד, לא לב דבר. שלום לכם, צהריים טובים, צופי דף הפייסבוק של הפאנל, ברוכים הבאים לאפנינג האוהדים של מכבי חיפה, משיקים את החולצה הרשמית לעונה הקרובה, וזו בהחלט סיבה לחגיגה כאן בגרנד קניון חיפה. אהלן יוסי פרץ ארי. אהלן, אהלן, צהריים טובים. גול, גול, גול. כן, אני מקווה שנצעק הרבה כאלה במהלך העונה הזאת. שלום, אלעד אסולין, רכז דסק הספורט של רדיו חיפה. צהריים טובים, חברים. אז אתה היום, יש לך פה עבודה קשה, כי אני ויוסי נשב, נהנה, נערך, נדבר, נקשקש. אתה הולך פה להזיע, להביא שחקנים, ולהביא לנו את האוהדים, ואנחנו מחכים לך. אנחנו נעשה כל מה שצריך כדי שהחברים יהיו. זה פה הכיסא החם, ואתה הולך למלא אותו בכל טוב. אנחנו מזמינים אתכם, אוהדי מכבי חיפה, מאזיני רדיו חיפה שחיפאים, וככה נמצאים בקבעת מקום להניע ולהגיע. יוסי פרץ אריה, אתה למשל פה. נכון. עד שתחיל השידור, היית אב גאה לכל דבר, ואתה פה ילדיך. אב ודוד גאה, חמישה במספר, שלושה אחיינים ושני הילדים שלי הגיעו אותי לכאן, ואפשר לראות אותם כאן מאחורה, כנראה משחיתים איזה משהו. אז סולה, אני רואה שיש פה כבר כמה אוהדים שכבר הספיקו לרכוש וללבוש את החולצה החדשה. תביאו אותם אלינו. אנחנו נביא אותם. תביאו אותם, נדבר איתם, לשמוע מהם קצת מה, מומי, כמה, למה. אספר לכם שהשחקנים של מכבי חיפה צריכים להגיע בעוד שתי דקות, ככה בצורה מאוד מרוכזת, עם האוטובוס, אשר לפרק. אני מציין, דולם, אפנינג כזה, אתה יודע, עשו, מכבי חיפה עשו במהלך העונות. תראו טיפה במצלמה השנייה, מה קורה פה, איזה יופי, האוהדים, הבמה שמאחורינו. אפנינג כזה, לא ראיתי באף אחת מהעונות של מכבי חיפה. אתה יודע, החולצה זה רק הסיבה. סיבה לסם, ברור. זה רק הסיבה למסיבה, אבל אפנינג, פשוט יש פה מאות אנשים, שמחה גדולה, ממש אפנינג, כמו שאפנינג צריך לראות, וכאשר יגיעו השחקנים, כל שחקני מכבי חיפה יגיעו לכאן, זה בהחלט הולך להיות אפילו יותר גדול ויותר משמח ממה שזה עכשיו, ואנחנו מקווים לראות שהדברים שאנחנו רוצים שיראו, יהיו, אכן יהיו, ואני מדבר על כל אלה שמתנדנדים או לא מתנדנדים, שיהיו כאן היום, שיגידו, אנחנו ירוקים, אנחנו לא ירוקים, רק שיגידו מה צריך להגיד. קודם כל, אני פה, אני מחכה פה. ובלי להזכיר שמות. בוא, לא נזכיר את השמות הצדדים השליליים, בוא נתרכז בדברים הסמכים. שמעתי ספקולציות שאמרו שאולי דחו את האירוע שצריך את שבוע שעבר, כי בוזג לא יבוא ויוצג בו אחרי השחקנים, אז אני יכול כבר מעכשיו לשבור את המתח ואת הסקרנות. לא יקרה. בוזג לא יוצג, אבא שלו לא בארץ, לא יחתם מסכם. והסיבה שדחו זה בגלל... הסיבה שאני יודע, וגם אליי פנו אוהדים, אמרתי להם, תפנו לאסף בנדוב, זה בין המיצרים, התקופה הזאת של עד תשעה באב, לא רצו לחנוך, לא רצו, הם אומרים להם בשנים הקודמות. הדוגמה של הקופים עם האירוע שהיה בזמנו, בדיוק, תשעה באב. בקיצור, שנים קודמות, זה נראה רע מאוד איך שהעונה המשיכה, שזה היה בין המיצרים, השנה במקרה. אף על פי שבעת תאריך, החליטו בהנהלה, אנחנו עושים רגע פאוז, נתחיל תאריך לתאריך אחר, נתחשב בדעת האוהדים, וזה יפה. יפה מאוד. אוקיי, בוא תסתובב שנייה. מי זה? אבי רן. מסתובב שירו? אבי רן? כאילו, זה לא השם שלך, אלא זה השם של ה... רגע, לא שומעים אותו? שומעים, שומעים, שומעים. שומעים? אוקיי. שומעים. אבי רן, מה שלומך? שבח לאל. בן כמה אתה? מאיפה? 21 מילוד. הגעת מילוד? באת לפה מילוד? באתי לפה מילוד. מה אתה אומר? כסחתיקה. יפה, אבירה, בואי, מה אתה אומר על החולצה? מה, הגוע השחקנים, אני לא שוכל פה גדולים פשוט, כולם מחכים. היה לנו אותה ב-13-14, לא שוכח, בקריית אליעזר. אוקיי. גם את הפסים, החזירו את זה לאופנה, יפה, טוב מאוד. אז רגע, אז מה אתה חלמת על החולצה, על כל הקיט הזה שראית? על כל הקיט, מהמם, באמת. אהבת? אין לי מילים, באמת. ממש יפה, ממש חולצה יפה, רק נאמר... הצבעים האלה, הפסים ירוק לבן לאורך, לרוחב סליחה, זה החולצה של 83-84, אתה היית אז בין מינוס 15 בערך, אבל זה 83-84, האליפות הראשונה של מכבי חיפה, נכון לא היה אז הונדה, היה דרוקר, אבל זה לא משנה, זה מזכיר נשכחות ואיזה כיף להיזכר בנשכחות, אגב,
במשחק האליפות האחרון של מכבי חיפה, האליפות האחרונה של מכבי חיפה, במשחק האליפות הם לבשו חולצות כאלה שעשו להם במיוחד בשביל אותה אליפות, אותו משחק, ומאז החזירו את זה לאופנה. אחד, אין מה לעשות. ומאז החזירו את זה לאופנה. טוב, אבירם, אז איך אתה, אם יש לך חולצה ובאת מלוד, אז מנוי בטח שלך, איפה אתה יושב במשחקים? יציאה צפונית תחתון. יפה, אתם שמעתם אגב שהשנה הצפוני תחתון ועליון מתאחדים לגוש אחד ענק צפוני עצום שייתן את הטון במגרש? אתה יודע מה הדוגמה? מה הדוגמה? מאצלנו, מהקופ, מהקופ בליברפול, באנפילד. הקופ, החבר'ה של הקופ, זה יציע אחד של טרפת מוחלטת, ואני מקווה מאוד שהיציע הצפוני יהפוך באמת לגוש אחד שנותן טרפת. גם ככה הצפוני התחתון נתן שם עבודה, אז בואו נקווה שהגוש הזה יגדל. נראה לי שיש שם אנשים. הנה השחקנים הגיעו, ואנחנו עכשיו גם ניתן לכם לראות אותם את המצלמה על השחקנים שהגיעו. אנחנו רואים פה את גלאזר ורואי קיאט ודקל קיינן. והנה שאלו אותנו כאן בוואטסאפ אם אלי רנטה מגיע או לא, אז הנה גם אלי רנטה עומד שם. הנה, וכולם צועקים לו, תישאר, לאלירן אתר. אפשר לשמוע את זה פשוט. ואלירן אתר מחייך, הוא מחייך בגדול. אני לא יודע אם זה מה שיגרום לו להישאר או לא להישאר, אבל אלירן אתר נראה מבסוט על המצב שהוא נמצא בו כרגע. כן, אז כל השחקנים כרגע על הבמה, ביחד עם החולצות החדשות, עומדים שם עם המספרים שלהם, עם השמות שלהם. עוד כמה רגעים הם גם ירדו למטה, יש כאן תחנות שבתחנות האלה הם בעצם התפגשו את האוהדים, הצטלמו עם האוהדים, החתמו להם על החולצות החדשות שהם הרכשו כאן. זה תולף, כמה שנים עברו, הגיעו שישה שחקנים. רגע, בוא נשנה את אבירן מעל, הוא רוצה ללכת, אבירן, תודה רבה. תודה רבה, העונה מענה, כיפית, תודה רבה. ותתחדש. תודה רבה לאבירם, שהגיע מלוד לאירוע הזה. אז כן, אנחנו רואים פה את האוהדים זורמים. האירוע הזה הולך להימשך כמה שעות טובות, אז כמובן שאתם מדי יכולים להגיע, שחקנים רק הגיעו, יהיו כאן לפחות שעה עכשיו, אם לא יותר, ויעברו בין התחנות השונות ויצטלמו. בואו נשמע את האוהדים, שאני קצת לאלירן. אלירן נשאר, ומה שהאוהדים פה... אני לא בטוח שהוא נשאר, אבל... אני רואה גם שהוא מאוד מסמיק שם וככה הולך אחורה, בכל זמן שחקנים, קצת לא נעים לו מהסיטואציה הזאת, אתה מביך אותו, אבל כרגע הוא בכל זה יחד, איך הם מסכנים להגיע כולם ביחד, לא יכול לא פה. איך אומר ברקוביץ', מה לעשות? מה אני אעשה? מה אני אעשה? שמע, זה הולך, באמת, מכבי חיפה, אני מקווה מאוד שיאנקל'ה ישים את כובד משקלו העסקי וישאיר את אלירן עטר במכבי חיפה, במידה במכבי חיפה תהיה קבוצה טובה פלוס. אין לי ספק שאלירן עטר יהפוך אותה לקבוצה הרבה יותר טובה. אנחנו יודעים את הדברים הלא טובים, אבל אנחנו גם יודעים את הדברים הכן טובים שאפשר לקבל מאלירן עטר, ואלירן עטר נותן, מצטנע לו שם מאחור. זה נחמד לראות. הנה, עכשיו גם בפייסבוק אפשר ככה לשמוע את השירים פה שאנחנו משמיעים ברמקולים לאוהדים. הנה, אוהבים את עטר אלירן, קהל שר לו. הלן. טוב, אז אנחנו תכף נחכה ששחקנים ירדו מהבמה, נראה גם מי מגיע אלינו פה לעמדה, ואין אסף בן דוב, אנחנו גם רואים אותו פה. אני לא רוצה יותר מדי, תבין לי את אלירן עטר, אנחנו נעשה איתו רעיון קצר, באמת. נשאר לו, אלירן, בוא נעשה דוגמה, אני אלירן עטר. אוקיי, אלירן, שלום לך, לא, אם תוכל לדבר לא לתוך החולצה, אם תוכל לדבר אליי, אני מאוד אשמח, שלום לך אלירן עטר. שלום. אלירן עטר, האם אתה בוחר להישאר במכבי חיפה או לעבור למקומות שאנחנו פחות אוהבים? הנה, הוא לא מדבר, האיש לא מדבר, וחבל שכך. איזה יפה שירות, תשמעו, באמת, אנחנו בעד כמה שיותר אירועים כאלה כאן במדינה שלנו, בעיר שלנו. כיף להיות נוכחים ולהיות חלק מאירוע כזה. זה שזה קומה מתחת לרדיו זה בכלל פיזולגיה וזה נחמד לנו שירדנו קומה אחת וזה היה מאוד קל, אבל היינו באים לכל מקום, באמת זה אחלה של אירוע. בוא נגיד קצת שלום לכל מי שאיתנו בשידור החי. שמעון אלוש רושם, אתר בוא לבאר שבע. רוסלן קוסרול שואל אם אתר שם, אז כן, אתר פה. אפשר חברים קלוזאפ על אתר? אם אחד מכם יכול לגשת את המצלמה ולעשות לנו קלוזאפ על אתר שגם יראו אותו האוהדים. אז אתר פה.
רואות כולם אותו שביט אפר לעמדה, אבל זה לא תלוי בנו, אנחנו תכף נראה את מי מכבי חיפה הביאו. חברים, אתר מסוגל בפני עצמה, לדעתי האישית הוא לא יישאר, לדעתי הוא רוצה להיות במכבי תל אביב, אבל זה כבר נושא בפני עצמה, אנחנו לא נגע את זה עכשיו, כי זה סתם עכשיו לא מתאים, זה לא האווירה, אווירה טובה, אווירה חיובית. באמת שמח, כי יש פה אנרגיות טובות, אני מקווה שאנחנו מצליחים דרך המצלמות ודרך התיאור שלנו להעביר את האווירה הזו שיש כאן, כי באמת השחקנים באו, ואתה יודע מה יוסי? תמיד אנחנו צוחקים על בן דור שבחימומים הוא מרגיש שחייה משחק. איך בשפת הגוף? שפת הגוף, אבל שפת הגוף כמו של השחקנים, איך היא נראית לך? השפת גוף זה שהם ביחד, שהם מגובשים, אתה רואה אותם מחויכים, זה לא שהם כאילו באו ועשו טובה, הם באים למען האוהדים, ואתה רואה שהם עושים את זה מכל הלב. אני עכשיו רואה אותם ככה מתגודדים ככה בעיגול כזה בדן ובן עצמם, שים לב, תראה, תסתובב, תסתכל כמו בכדורסל שעושים כזה... סביב מי? סביב מי? או שהם סתם שמים ידיים באמצע? לא, אלירן עטר שם אני... לא, כולם ביחד, כולם ביחד. אלירן עטר באמצע, על מה אתה מדבר איתי? נהייתים כולם ביחד, הם עושים שם איזה משהו... כולם ביחד ואלירן עטר באמצע? כן. אתה איך שלא תהפוך את זה, אלירן עטר באמצע? הנה, סן מנחם, רואי קיאט, דמרי, מי עוד שם? דו סנטוס, דקל, רוקביצה וגלאזר, אבל זהו, ועכשיו אלירן עטר כבר לא באמצע. כן, אבל אולי גם זה חלוקה לתחנות שהם עכשיו מחלקים אותם לתחנות. אם אפשר במצלמה להראות את התחנות שפזורות כאן לאורך הרחבה, יש פה 4 תחנות צילום שעכשיו השחקנים התפזרו אליהן. לכל תחנה 4-15 אוהדים שיגיעו, יחתמו על חולצות ויצטרמו עם האוהדים שיגיעו לכאן. יש כאן משהו כמו 200 אוהדים, 300, אני אומר שזה ילך ויגדל. זה אירוע שמתגלגל לכל השעה. אירוע שמתגלגל. כן, אבל אירוע מתגלגל. לא, זה בקטע שלי. הקונוטציה אולי לא טובה כל כך. אבל הבנת. כן, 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 כן. זה אירוע שימשיך לאורך שעות רבות. ובמכבי חיפה אפשר לראות את הסיפוק פה של אנשי מכבי חיפה על כמות האוהדים ועל החגיגה והחגיגיות שיש כאן. טוני, ניר אברג'ל רושם, דולב, תרנו את אתר, אנחנו... לא נתנגד. תקשיב, אם יביאו, אם יכריחו אותנו, אנחנו לא נעמוד פה ונגיד... אני בספק, הוא לא דיבר כל השנה, הוא נדר נדר שלא מתראיין, אז אני לא יודע אם הוא יתיר אותו דווקא היום. אבל מצד שני, רושם טוני סלמה, תפסיקו לדבר על אלירן, יש עוד קבוצה שלמה, ואתם, אתה כל כך צודק טוני, יש פה קבוצה מגובשת, שמחה, שבאה ועושה כיף לאוהדים, שמוכירה תודה על כל הטוב הזה שהאוהדים עושים למען השחקנים כל השנה. עוד מעט אנחנו נדבר עם השחקנים, עם האוהדים. בינתיים בוא נראה טיפה מה קורה קצת עם האווירה פה ברחבה. עוד מעט גם נתחיל לקשקש עם שחקן או שניים ועם עוד אוהדים שיגיעו אלינו לעמדה. מה הבעיה? בוא, שלום. זה מה קורה שיוסי דורך על המיקרופון. כן, שלום. זה מבורך. מאיפה אתם מגיעים בארץ? מאושרת. מאושרת? איפה זה אושרת? אחרי צומת קברי. רגוע, לא... בסדר, יש קשקיעו מהצפון. מה שלומך חמוד? מה השם שלך? מה השם שלו? נבו. והוא גם כן עוד מכבי חיפה? לא? אנחנו עדי הפועל! אתם עדי הפועל חיפה, מה אתם עושים פה? מה אתם עושים? אדום! ומה אתם עושים פה? נתנין ואליזה ויש לו תאומה. אז יחד עם אחותו התאומה, היא באליזה בוצה פלאות כאן. אז תהנו מהמוזיקה, תהנו מהחולצות. אני כדורגל בכלל, אז כיף לו בכלל עם האנשים. יפה, אז תעשו חיים וגם להפועל חיפה שמול בהצלחה עונה. הלוואי, אחרי השנים האחרונות שהם רק שורדים, אני מקווה שהם ייצאו. השנה שלי תחושה טובה להפועל חיפה, אבל זה כבר נושא לשידור אחר. הבעיה של הפועל חיפה שלנו... לא, הפועל חיפה זה שידור אחר, אבל... שלא ירגו אותנו, זה מכבי חיפה. זה מאוד פה, אתה יודע, הולכים על חוצדק. אבל יום נהדר לכולם. גם לך. גיא לוזון הגיע גם עכשיו. איפה אתה רואה אותו? הנה, ממש כאן. אז בוא נביא אותו. בוא, גיא, בוא תצטרף אלינו. בוא. מה נשמע, גיא? בוא כמה מילים. בוא, יש לך אישור, זה בסדר, בוא. יש אישור, יש אישור. בוא. כן. אתה, גיא, אתה יודע שאתה... איפה? גיא. סוג של מכתב, אל תגלה לו. בוא. רדיו חיפה. כן, כמה מילים, רק על החולצה, לא מקצועי, בוא, אין מקצועי. לא מקצועי, בוא. על הפסים וזה, כל ה... בוא.
מה שלומך? כל טוב. אני רואה פה את השחקנים פעמים מחויכים, מתלהבים, הם באמת שהם ראו את החולצה, הם ככה אמרו וואו זה יופי כמו שהם אומרים עכשיו, זה שמחה אמיתית, אבל המצלמה פה. יש מצלמה גם נוצרת. כן, גם רואים אותך. זה מתועד כך, כל מה שאתה תגיד ישמש נגדך. החולצה מדהימה, אני חושב שהחולצה מזכירה חולצות שהביאו הצלחות ותארים. כולה את האליפות הראשונה, לא צריך להגזים. אז אני לא מותקן זה כך. אוקיי, אז בואי נתקרח לך שהחולצה הייתה זכורה לי לטובה. יפה מאוד. אני חושב שהחולצה יפה ובהחלט מייחדת את המועדון. ולמפגש הזה עם האוהדים שבאים ומתחבקים ומצלמים ומרפים אהבה, זה דבר שלא רואים בכל קבוצה בישראל. זה נהדר, באירופה זה, דרך אגב, זה דבר טריוויאלי. זה דבר מצוין לחבר את הקבוצה לקהילה, לקהל. בסופו של דבר הקהל זה הכוח של הקבוצה בכל מקום בעולם. קצת על האווירה, אנחנו רואים פה אווירה של השחקנים, אז פה כמובן זה אווירה של הפנינג, אז כמובן הם מחויכים ונראים ביחד והכל שמח. ספר לנו קצת על האווירה שאתה חווה, גיא לוזון. אני אעזור לך, אנחנו בנושא החולצה. האם החולצה משקפת היוקרה של הווינרות שלה, את מה שבאמת קורה גם שם בלי חולצות? עכשיו זה הרגע שהוא מתחיל להכניס חבילים לפה. אני חושב האווירה בקבוצה היא מאוד מאוד חיובית, מאוד מאוד אופטימית. אנשים עובדים מאוד קשה והכי חשוב גם מכל הלב. ובתקווה לעשות דברים שונה ולהביא תוצאות שונות. יפה. הלוואי והעונה תראה כמו שהחולצה נראית. מסכים איתי? זה בטוח. שרון בהצלחה, אנחנו נקשקש ואנחנו מחכים לך גם מדי פעם בימי שישי בפאנל. בכיף, אין בעיה. תודה רבה. על מה אתה מדבר? תודה רבה. טוב, אז האוהדים ממשיכים להגיע. וממשיכים לזרום. מה אתה יותר מדי חולצה מה חולצה? בוא אני שאל אותו שאלות קשות. סתכנו, אתה יודע, לא נעים. שאלות קשות, מה חולצה? אני יודע. בסדר, לא, אני בעד חולצה, אין בעיה. אבל גם שאלות קצת, אתה יודע. את דוד אוביץ' שאל שאלות קשות. אהם, הוא גם יענה לנו, כן. ספרה עליו. ניר גם נמצא פה עם המשפחה, אגב, ראיתי את הילדים שלו. כולם, כולם. כן, ראיתי את הילדים שלו פה, את הילדים של ניר. טוב, אנחנו בשידור חי כאן בדף הפייסבוק של הפאנל, אם אתם עוד לא עוקבים אפשר לעקוב, אנחנו גם באינסטגרם, גם בטוויטר, גם... מה, איפה? לא יודע איפה. משהו גלקטי, אנחנו בשידור גלקטי. נראה לי שהכנסו אותנו לכל מקום, אפשרי. אתה יודע מה, יש משהו לספר לך בינתיים. דבר אליי. נמשיך ככה בדברים השיווקים ובמידע הזה. מכבי חיפה, דיברנו על זה מקודם עם אבירם, האוהד שיש לו מנוי ליציאה צפוני תחתון. מכבי חיפה השנה חיברה את היציאה הצפוני. התחתון והעליון יהיה ביחד גוש אחד ענק של עידוד, גם העליון יהיה בעמידה, ואנחנו רוצים, א', אתם יכולים לעשות מנוי, אפשר להתקשר לקופות של מכבי חיפה ולרכוש מנוי ליציא הצפוני עליון, אבל אנחנו רוצים לפנק את עודי מכבי חיפה ומאזני רדיו חיפה, מאזני הפאנל, יש לנו שישה מנוי, יש לנו, באמת? באמת, נשבע לך, שישה מנויים למאזני רדיו חיפה, מאזני הפאנל, עודי מכבי חיפה, לצפוני עליון, מה עושים? אתה רציני? נשבע לך, נו מה? שישה מנויים אנחנו מחלקים? כן. זה הרבה כסף. כנסו עכשיו, כנסו לאתר של רדיו חיפה, או לאפליקציה, כנסו לכתבה של מכבי חיפה עם התמונה של המנויים של האצטדיון, מלאו פרטים, ביום שישי הבא בפאנל, אנחנו הולכים להכריז בשידור חי מהשישה, שפשוט, כי נרשמו, זכו במנוי. סחטיקה פיקה, בונה, איזה יופי. מה זה, איש מאוד שרירי הגיע לפה עכשיו להתראיין. כן. שלום לך, איש חזק. שלום, שלום. מה, שמך? יש לנו פה איש מאוד שרירי. שמי אלעד, אני מאמן באונס, מכיר את קנן, די אישית. מה זה די אישית? אתה מאמן אישי שלו? אני יודע את שמו הפרטי. אתה מאמן אותו? כן, לא, מה זה מאמן? אנחנו לפעמים מתאמנים ביחד. מה, אנחנו עושים פה סלפי? סלפי מפורסמים. עם סלב. דקל סלב באונס, הוא עובר באונס. רגע, הוא עובד, דקל עובד מעבר ל... דקל, אחד האנשים הרציניים... וואי, הוא עושה אימונים כפולים, גם שאין בהם. אחד האנשים הרציניים שראיתי, נראה לי בין המתאמנים, בין השחקנים העיקריים שאני רואה בחדר כושר, מעבר לזמן שהוא מתאמן עם הקבוצה, הוא באמת משקיע את כל כולו בחדר כושר. מתאמן חזק וגם סוחב איתו הרבה הרבה שחקנים. הוא מביא איתו שחקנים גם? מביא ומדריך אותה ממש, כאילו כמו מאמן כושר. אולי זה הדבר הבא אחרי שהוא יפרוש. להיות מאמן כושר? רגע, שנייה. יש פה בן אדם, בן אדם שעבר הרבה חולצות של מכבי חיפה. מי אתה? גם ניר חזק מאוד. ניר חזק מאוד? ניר חזק מאוד. חבל שהוא לא משחק, אבל... מה קורה? תקשיב. אתה לבשת וראית הרבה חולצות. אמנם אתה לובש חולצה שוער, אבל ראית את כל החולצות כל השנים, מה דעתך על החולצה?
לא זוכר את כולם, אבל... בוא, הנה זה יותר, טיפה יותר אור. משנה איך נהיה השנה, תגיד, משנה איזה חולצה לובשים. אבל אתה יודע, לפעמים אומרים שכשהחולצה טובה, אפשר להידבק בחולצה, אבל... אני מקווה שהשילוב הזה יהיה שילוב מנצח. עכשיו אני חייב שאלה אחת עליך, לא משהו שקשור למכבי ספציפי לקבוצה. אומנם אתה כבר היית גם שנה שעברה בנוער, אבל כשאתה חוזר לדשא בכפר גלים, ואתה חלק מהקבוצה הבוגרת, כמה זה גורם לך להתגעגע ולהגיד לגלאזר, גלאזר, עכשיו גם בצד היום אני עולה? באמת, מבחינת האווירה, כן, מבחינת מה שהגוף משדר, אין לי הרבה מה לתרום כרגע במגרש. טוב, תהיה לנו עונה טובה השנה? אני מעריך שכן, אני אופטימי, תמיד. יאללה, תודה רבה. טוב לראות אותך תמיד. והנה ילדים באים לחתימות. תשמע, זה מדהים איך בן אדם שהוא כבר לא שחקן, לא זה, תמונות, חתימות, זה דבר יפה מאוד. לא רק זה, אני רואה הרבה אנשים שפורשים מכדורגל, ומגבלים איזה קרס קטנטנה. מה זה, ניר? לא שומרים על פי. אתה רומז על משהו? כן, אני פרשתי מכדורגל. אני אומר לכם, ניר בא כל יום לחדר כושר, שעתיים, מקדיש... שעה וחצי מדבר, חצי שעה מתאמן? לא, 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 מתאמן, מתאמן, נותן את כל כולו, אני יודע, רואה אותו יום-יום בחדר כושר, ובאמת איש מאוד מאוד רציני. גם העוזר מאמן, נימני החדש, חזק מאוד. אתה יודע שדולב נהג להתאמן באונס, אבל אז הוא הבין שהוא לא בא באמת להתאמן, הוא בא לאכול את הסלט חלומי בזה שם. סלט חלומי זה גרוע מאוד. כן, וזה מה שהוא היה עושה, הוא היה בא 10 דקות הליכון, ואז סלט חלומי, ואז הבין שהאונס יוצא לו שכרו בהפסדו, והפסיק. הוא במקום לגדל שירים, מגדל קרס קטנטנה. טוב, מה דעתך, מחלה חפה תהיה עונה קבוצה טובה? תראה, אני... במעבר חד מהקרס שלי? תהיה עונה טובה, כן או לא? אני האמת יותר אופטימי משנים קודמות, כי אני רואה פה רכש נכון שנעשה. זאת אומרת, הביאו שחקנים במקומות הנכונים, ולא סתם העמיסו שחקנים. קצת חורה לי התקופה האחרונה עם כל העניין של אלירן עטר. זה עניין שהוא די מאוס, האמת. מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב כבר... אני חייב לומר לך, אלירן עטר, זה משהו שיקרה או לא יקרה, בסופו של דבר זה יסתיים במכבי חיפה תתחיל את העונה. אנחנו לקחת את זה יותר מדי קשה, אני לא מציע לאוהדים. בואו נתמקד בעונה הזאת. יאללה, בואו נמשיך הלאה לנושא הבא שלנו. יאללה. אנחנו מודים לך מאוד. שיהיה לך באמת אחלה אימונים עם דקט. שמור לנו עליו, שלא יפצע. אנחנו צריכים אותו בריא. תזהר רק על הרגל, יש לנו עם החוטרים, יופי. טוב, יש לנו פה הודעה מאווירן דנון, שביקש שנחזור שוב על מה צריך לעשות לגבי ההגרלה של המנויים. כן. אז אני חוזר. אנחנו באתר של רדיו חיפה מחלקים לכם 6 מנויים לצפוני עליון. אתם נכנסים לאתר, יש שם כתבה שעלתה עבור הנושא הזה. תכניסו פרטים, תמלאו פרטים. יום שישי הבא בפאנל בשידור חי, אנחנו נפתיע 6 מהאוהדים של מכבי חיפה, 6 המאזינים של רדיו חיפה, במנוי לכל העונה לצפוני עליון. פרס באמת מפנק, ונגיד תודה רבה למכבי חיפה ששתפה פעולה ובאמת זורמת עם הרעיונות המפגעים שלנו והזויים האלה כדי לפנק את המאזינים שאיתנו כל העונה בדרך לסמי עופר, בדרך הביתה וגם עכשיו כאן בפייסבוק לייב. הנה אני רואה פה את אלעד אסולין, הרכז שלנו ביחד עם אסף. תכף דנים איזה שחקן יבוא אלינו, מי יבוא אלינו. אני בכלל חושב ש... תמשוך משהו ויביא. יאללה הייתה לירן למשל. למשל. אבל גם אם זה משהו בסדר. למרות שהשחקנים, כמו שאנחנו רואים, עדיין נמצאים על הבמה, הם עוד לא ירדו לעמדות לצילומים. אפשר שוב לראות את הבמה, זה פשוט באמת אווירה. הם פה, הם למעלה, מה שהם עושים, הם עושים רוטינות, הם כל פעם מישהו, הם על הבמה, עדיין טיפה סטריליות כדי שלא יירגו אותם, וכל כמה זמן, 4-5 אחרים יורדים לעמדות להצטלם עם האוהדים. אתה יודע, אתה שם לב מי השומר שם, דולב. מי? רפי אוסמו. כן. אף אחד לא מעיז, הנה, אתה רואה אותו? תכף אני אביא אותו, אנחנו צריכים לדבר איתו. עומד שם בצד שמאל של הבמה. תכף אביא את אוסמו, נשאל אותו לחולצה. כמה חולצות לרפי יצא ללבוש? כמה סוגים של חולצות? הוא היה איזה 12 עונות אני מניח? 13 עונות? הוא היה... לא, איפה? יותר מ-12 עונות. הוא התחיל בתחילת 80 ופרש בעונה דאבל. יואו, תראה מי מצטרף אלינו פה. אחת, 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 שתיים. דורון בן דור, מה שלומך, בן דור? תקשיבו, כשאני רואה את החולצות האלה, זה מזכיר ימים עברו של מכבי חיפה. זה העוצמה, לא החולצות של הדמקה, הדעויות האלה. האוהד מספר אחד. הדעויות האלה. רגע, אפשר את... הוא מתבייש. ממש לא מתבייש. לא חולצות דעויות, חולצות אמיתיות, שמשדרות עוצמה,
זה מכבי חיפה אמיתית, לא שום דבר אחר. ככה צריך לעשות. טוב, בוא נמשיך. יאללה, בוא נמשיך. דורון בנדור. רגע, בוא, נצטרפת אלינו. מה שמך? סילבי. סילבי? סילבי, תראי לה מצלמה את הקעקוע שלך. זה קעקוע, אני לא יודע, רואים את זה, את הקעקוע שלה? זה קעקוע שמתחיל בלב, והסימן חיים של הבית חולים, ומסתיים במכבי חיפה. ומה קורה שם עם הקעקוע הזה? מאיפה הצילבי רק? אני מסדרות. מסדרות? סילבי מסדרות, בטח. סילבי מסדרות, את באה הרבה לה, את אוהדת ידועה, נכון? ובאת היום מסדרות לפה? נכון. אני מלווה את הנוער גם, שנתיים האחרונות אני מלווה אותם לכל משחק. וכמובן, מנוי בית חוץ, מגיע לכל דבר שקשור פה למכבי חיפה. זה אהבה, והקעקוע בעצם זה קעקוע שאני יצרתי אותו ואני כאילו תכננתי אותו. זה למעשה הלב שמחובר למכבי חיפה. איפה יש לך מנוי באצטדיון? ביציע התחתון. בצפוני התחתון? חייב. מה דעתך על החיבור הזה של צפוני, תחתון, עליון, ביחד, להפוך את זה ליציע אחד? וואי, זה מדהים, זה דבר ש... איך זה פיזית? יכול להרעיד את האצטדיון ברמות ש... טוב, רואי קיאט, אני רואה שרואי קיאט בדרך אלינו. אז נגיד תודה לסילבי, תודה רבה לך. תודה רבה, זה כיף. תמשיכי ללוות את מכבי חיפה. תודה, תודה. לכל הארץ, תודה רבה. תודה. ביי ביי. תורידי רק את האוזניות, כן, יופי. יופי. והנה רואי קיאטי, זה רואי. אוקיי, כמעט הוא עבר שם. מה שמע? אהלן. טוב, הנה הוא מצטרף אלינו. שים את האוזניות רק. טוב, רואי קיאט, אהלן. אהלן. אפשר להגיד לך שמח ביום כזה, נכון? כן, זה ממש יום שמח לראות את כל האוהדים פה איתנו. ממש כיף לראות את כל התמיכה. טוב, שאלה הראשונה די בנאלית, אבל מתבקשת. מה דעתך על החולצה שאתה לובש עכשיו? חולצה מאוד יפה. אני חושב שהפסים, יש גם קבוצות שהרבה ראיתי אותם, וזה יכול להיות הצלחה, ואני בטוח שהאוהדים יבואו ויקנו אותם. תראה, שאני ראיתי את החולצה... יחצן לא קטן. לא, מה אתה רוצה? אבל... רגע, היא לא יפה שנייה, רגע, היא לא יפה. מדהימה, אמרתי עוצמתית. עכשיו אני חייב עוד שאלה אחת, בענייני אופנה, ואז אשאל אותו דברים אחרים. כשאני מסתכל על החולצה, היא משדרת לי עוצמה וווינריות. זה מה שאני רואה שאני מסתכל על החולצה. השנה אתם תהיו לוחמנים וווינרים כמו החולצה? אני בטוח שהשנה אתם תראו קבוצה שלוחמת ונלחמת על המגרש ובאה לתת 100% בכל משחק ומשחק. וזה משהו שיכן אותנו לאורך העונה, אני בטוח. אז באמת, מה נשתנה השנה משנה קודמת? חוץ מהחולצה. תראה, יש הרבה דברים, אני לא אכנס לפרטים קטנים ולהגיד מה קורה אצלנו. בתחושה שלך כאילו. בתחושה שאנחנו קבוצה הרבה יותר לוחמת, קבוצה שתרוץ הרבה יותר. מחויבת יותר. גם מחויבות תהיה הרבה יותר, ואני בטוח שיראו את זה במשחקים הקרובים. אני חושב שראינו את זה כבר במחצית הראשונה, במשחק האחרון, וראיתי את זה אצלך. בעיקר, חצי שני קצת דחת, אבל חצי ראשון ראינו את רואי קיאט שאנחנו מחפשים. האיש, אתה יודע, החוצפן, האיש של בעל הבית, האיש שנכנס אגרסיבי, נכון או לא? כן, המחצית הראשונה באמת הייתה טובה מאוד, ככה כל הקבוצה. אנחנו צריכים להמשיך ולהשתפר, כי אף פעם זה לא מספיק. כדי לרוץ באמת חזק ולאורך כל הדרך, צריך להתמיד כל הזמן, כל משחק, ולהראות המשכיות. רגע, לא, לא צריך לשגע, אבל אני חושב כשמע. קודם כל, החולצה הולמת עליו, אני חייב לציין שזה מה. אתה יודע, רואי, יש המון ציפיות ממכבי חיפה המתחדשת, ואני רואה את מכבי חיפה המתחדשת. המון התרגשות. הקהל שלכם זה דבר שלא ניתן... אין קהל כזה. אין, אין. הוא תומך בנו בכל מצב, וראינו את זה לאורך העונה שעברה במיוחד, ואנחנו מצדיעים. אתה יכול להבטיח לנו באמת, אתה יודע, בצורה ספורטיבית כמובן, שמכבי חיפה של השנה לפחות תגיע למקום השלישי, אולי גם מעבר לזה? אני לא אבטיח שום דבר, לא תשמע ממני הבטחות. אבל הוא אבטיח שבתנו הכל, ביותר משנה שעברה. לא, הכל כן, זה בסדר. אנחנו נגיע משחק-משחק. ונגיע מוכנים לכל משחק, ורק לאורך העונה נוכל לדעת ולסמן לכם בטרות. אני רוצה לאחל לך באופן אישי, שתהיה לך עונה מוצלחת, כי אני יודע, אני באמת יודע כמה אתה עובד קשה וכמה אתה רוצה, וגם אם לא תמיד זה יוצא ולא נראה לעין, אני יודע שאתה עובד מאוד קשה, ואני מאחל לך שהשנה הזה גם יצא לפועל, ותצליח ותהנה ממה שאתה עושה. תודה רבה. תודה רבה לרועי קיאט. תודה רבה לך, רועי. נחזר עכשיו. אתה רוצה להישאר עוד קצת? נחכה למאבטח. יבוא המאבטח רפי אוסמו ו... איפה רפי אוסמו המאבטח שלך? הנה, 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 עוזרים לו, הנה. עוזרים אותו מהצד השני. כן, זה יפה, באמת, יפה מאוד לראות את כל האהבה הזו שמקבלים השחקנים. מה, זה מדהים, אני חייב לציין.
דקות תצטרף אלינו. אם ארוש לא ירצו להצטרף, הוא לא יקבל כזאת אהבה ארוש. דוידוביץ' מקבל... מישהו רוצה תמונה עם ארוש? משהו, תמונה... אני מצטלם היום בערב, אתם יודעים איפה. שם יש יותר אנשים נחמדים שרוצים להצטרף. טוב, תספר קצת מה קורה שם, אתה נמצא עם האוהדים, אתה נמצא... אלירן עטר, זה הסיפור, בוא תגיד לי מה... איך שהם עלו כמובן לבמה, קריאות תישאר, תישאר לאלירן עטר, אלירן עטר אוהבים אותך, באמת לא התייחסו לשום שחקן חוץ מאלירן עטר, וזה אייטם בשביל דורון בן דור. ברור, זה כבר אייטם שעובר קדימה. הנה בבקשה, הוא הגיב, הוא אמר משהו. הוא חייך, כמו שהוא עכשיו הוא מחייך, ואתה יודע, השחקנים כאילו מחפים עליו, שי בן דוד לפניו, עומר דמרי, גל אלברמן. בריונים אלה, דולב, אם אני צריך שתחפה עליי, זה יעבוד. הם יודעים מה הם עושים, כולנו יודעים שזה הפרשה הכי מעניינת כרגע, ואתר, אין לו מה לענות כל כך לאוהדים, וגם לא לנו. כדור לא בידיים שלו, אתם יודעים את זה כמוני. כדור בידיים של דורון בן דור, קודם כל. לא, כדור בידיים של מכבי תל אביב ומכבי חיפה. כדור, מה זה בידיים שלו? לא, הוא פסיבי, הוא מחכה, הוא לא צד בעניין בקטע. כשהוא ירצה שהכדור יהיה בידיים שלו, הוא יהיה בידיים שלו. אבל הוא, תקשיב. אם זה להישאר. הוא מצפה לשדרוג משמעותי בשכרו, אם הוא נשאר. בואו חבר'ה, יש פה הרבה דברים מעבר. ביזנס, רבותיי, ביזנס. ועם כל הכבוד למי שישב כאן כרגע, ואנחנו אוהבים אותו רואי כעת, אתה יודע, באופן טבעי, שכר שלו הרבה יותר גבוה. אלי רנטה בדרך. לכאן? לא, סתם. אני מכבי תל אביב. רק שתדעו שמי שעובד הכי קשה שם בחתימות והתמונות זה דו סנטוס, הוא לא מפספס אוהד. כל הכבוד. אני לא צוחק, באמת. הנה שיר, הנה שיר לאוהדים. בוא נשמע אותו גם, בוא נשמע אותו גם אצלנו, את השיר שלנו. יאללה, מודי, תרים לנו. בוא נראה מה קורה שם, בוא נראה. לא משקר. דורון מכיר את כל המילים בעל פה. מה פספסתי עם גיא לוזון? מה הוא אמר למי שמצטרף אלינו עכשיו? הוא אמר שלירן עטר נשאר. אוקיי. הוא לא יכול להגיד את הצעה כזאת. הוא מאוד מאוד פוליטיקאי, הוא מה שנקרא, אתה יודע, שאומר, גם הוא תקף עם הוא, הרי שוחח עם אלירן עטר ביוזמתו של אלירן. הם אמורים להיות חברים טובים, לא? לא, אבל לא, מאמן לא עוצר שחקן. שחקן, אם הוא לא מרגיש טוב, ואנרגיות לא טובות, ויש לו הצעות, הוא ייתן למועדונים לשבור את הראש. הוא לא ייכנס לזה. רגע, אז אתה אומר שגיא לוזון נהיה פוליטיקאי. חייב. הגיע לפה בהתחלה, אתה יודע, דיבר, פתוח. יש פה המון הודעות בוואטסאפ, המון, המון, המון. אתה רוצה שאני אתחיל להקריא? לא, פשוט המון, מה קורה עם אתר, דורון, תשאל על אתר, זה תשאל על אתר. אז אני אומר, חד משמעית, חבר'ה. קודם כל, רגע, שנייה, הוא פה, נכון? אתר לא מתראיין, לא התראיין ולא מתראיין. חבל. בטח שלא פה. דורון, אני חושב שהאוהדים, אם אתר היה עכשיו בא לפה ואומר, חבר'ה, אני נשאר. וואו, אבל הוא לא יעשה את זה. הוא לא נשאר, חבר'ה, הוא לא נשאר. כי זה לא תלוי בו. יפה, אני אומר להם, זה מה שאמרתי להם, הם לא מבינים. זה גם שובר את האינטרנט דבר כזה, וזה קצת בעיה. תפילו לנו את האדם. הוא לא יעשה את זה. חבר'ה, אני אסביר לכם. אבל יש לו שאלה אחת שאולי מעניינת את האוהדים. האם זה באמת תלוי אתר בוזגלו? זאת אומרת, כן, או אתר או בוזגלו, אתר ובוזגלו. אני אגיד לך, זה קצת מורכב. הביאו את קאיו על המשבצת של אתר. אני מדבר כרגע מבחינה מקצועית. בוזגלו בתוכניות להיות בצד ימין, חלוץ מרכזי, דמרי או כל חלוץ אחר. זאת אומרת, והנה השחקנים כבר הולכים לרדת מהבמה. אבל הם מפזרים להם גול. יש למכבי חיפה את הלוקסוס המקצועי לוותר על אתר, מה שלא קרה בשנה שעברה. מצד שני, יש פה עניין של כסף. אתר מסיים שנה באחוזי יוסי, ובאופן טבעי אפשר לקבל עליו 1.2 מיליון יורו. זה הרבה כסף. איך אמרת, ביזנס? נטו ביזנס. אבל אמירה, יש פה אמירה, דורון. מה אמירה? יש פה אמירה שאם תהיה הצעה, ישחררו אותו. יש פה כבר קרב, במרכאות, בין המועדון הירוק, בין כאלה שחר, בין הצהוב ומיץ' גולדהר. זה כמו שחמט, זה מי יעשה למי את השח ומי יעשה את המט, וזה הכל. כי ברגע שמכבי תל אביב יצאו בהודעה, הם עושים מועדון עטר, אז אנחנו נלך לבוזגלו בכל הכוח. הכל עובד אצל מכבי תל אביב עניין פסיכולוגי. ברור. הם מנסים פה לעשות את בלגן שעטר האוהדים. אבל אל תשכחו שיאנקלה לא פרייר. אגב, אני לא יודע את המהלך הזה, כי זה מהלך שנראה לי רק העיר את יאנקלה. נכון, אבל... זה מחזיר את הדרייב, הוא מת על המשחקים האלה. אני מסכים איתך, אבל במקביל זה לא גורם ליאנקלה לשנות את הגישה ולומר, לא, חבר'ה, עטר לא למכירה, מה שלא בשנה שעברה קרה. זאת אומרת, משחר מבחינתו, כן למכור את האתר. הוא נמצא, יש עליו תג מחיר מאוד ברור לדעתי. הם לא הציבו תג מחיר, אמרו. אבל אזור המיליון וחצי יורו, מיליון שתיים. אני אומר לך, מיליון גם יתנו לדעתי. גם יתנו. לדעתי מיליון יתנו. אבל תקשיב, יש פה, ינקה לשחר להזכיחה בשחמט הקודם בינו לבין מכבי, בשחמט הקודם בינו לבין מכבי תל אביב, על ורמוט, ינקה לעשה מת מאוד מאוד יפה שם. נכון, מסכים איתך. גם בחינם, וגם לקח את ורמוט, וגם לא נתן שחקן. במקרה הזה זה הרבה יותר רגיש, אמרתי לך, גם מבחינה מקצועית, יש למכבי חיפה את הלוקסוס לוותר עליו, מצד אחד, מצד שני, יש את הלוקסוס גם לקבל עליו הרבה כסף, 1.2 מיליון יורו, חבר'ה, כשהוא מסיים חוזה בעונה הבאה, אז בואו, יש פה, שחר מבין את העניין, מבין את חוקי המשחק. ועדיין, חבר'ה, שחר, אחד מאנשי העסקים הממולחים והטובים בישראל,
הוא יודע מה הוא עושה. הערכה שלי, דולב, בוזגלו במכבי חיפה, אלירן עטר במכבי תל אביב, עם כל הצער של חלק מהרצון שלי. אבל על מה הצער? לא, לא, יש אוהדים. אלירן עטר הוא שחקן, אבל האוהדים צריכים להבין משהו. אלירן עטר הוא שחקן בין הטובים בישראל, מוכשר מאוד. אבל צריך להבין משהו מאוד בסיסי. אי אפשר להחזיק במקום, בקבוצה, שחקן שלא רוצה להיות בשביל במקום אחר, אז אין מה לעשות. עם כל הצער שבדבר. אני אגיד לך עוד משהו. האוהדים, ואני מדבר איתם, הם יותר כועסים על זה שהוא הולך למכבי תל אביב, מה שצריך לומר עצם אותה שהוא הולך. נכון, ובצדק מבחינתם. זה הקאס שלהם. אבל אני מבין אותם. כי עטר ילך למכבי תל אביב. אם היית אומר שהוא ילך לביתר ירושלים או ל... הוא לא ילך לשום מקום אחר, כי מכבי תל אביב זה המקום שבו הוא היה. הוא לא רוצה למקום אחר. בסדר גמור. אגב, אל תתפלו, אני אומר את זה לא מידיעה, אבל אל תתפלו אם גם הפועל עכשיו היא עוברת לשלבים הבאים, תיכנס לתמונה. אז זה הרבה יותר קל. זה מעבר שיהיה הרבה יותר קל, הרבה יותר פשוט. יש לה גם את הכסף לתת. בלי בעיה אפילו. אני לא בטוח שרוצים אותו, אבל בוא נראה. אגב, גם אתר, אתר אבל, לפי דעתי, אולי עדיף שיהיה במכבי חיפה ולא לסוע לבאר שבע. בואו, אם הוא מחליט, הוא אומר. אתר יישאר במכבי חיפה רק בתנאי אחד. שמכבי חיפה תשדרג את שכרו בצורה משמעותית. תרשום מה שאמרתי. אוקיי. טוב, אז אני רוצה לומר לך משהו. אני משאיר אותו. אני משאיר אותו, משדרג לו את השחקן, אז אני אסבר לו רגע, הופך אותו לשחקן מרוצה. חבר'ה, אנחנו אמרנו שאנחנו לא מגיעים לדיון של עטר ו... אבל אי אפשר שלא, זה הסיפור שלו. אי אפשר לא. אבל רוצים לדבר על דברים אחרים, לשמוע אוהדים טיפה. יאללה, בוא, תביא אוהדים. כן, כן, תביא אוהדים. אתה רואה פה, יש פה איזה אוהדים? אתה רואה פה איפה שהוא אוהד? כולה, תקשיב, אם התחלנו עם 150-200, יש פה... להעתיק כבר איזה 500 איש לפחות, אם לא יותר. איזה, תשמע, זה פוטנציאל אדיר של אוהדים. אני רוצון, מסדרות, מילוד. אנשים הגיעו לפה מכל רחבי הארץ. זה מכבי חיפה. ולא למשחק. בסך הכל לחנוך חולצה. זו מכבי אמיתית. זו מכבי אמיתית. עכשיו אביא אגב את דוידוביץ', אני חושב שראוי לשמוע ממנו. דיברנו אותו, דיברנו אותו. ודקל, מה קורה? דיברנו את דוידוביץ'. דקל, אנחנו מסובב, אנחנו עוד שנייה, סבלנות, אנחנו תכף... אני מחפש גם את הצלם שלי, מי שמוצא אותו שיגיד לי. טוב, תביא, ארוש ידאג לנו לשחקנים, או שארוש... לא, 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 שחקנים עזבו. עזבו? כל השחקנים עזבו? זה left the building, מה שנקרא. בסדר, אפשר להבריחו אותם כאילו הם, לא יודע, להקת בנים. טוב, מה שקרה זה שכנראה, אוקיי... למה אתה לא יצלם? עם מי הוא לא יצטלם? אתה לא יצלם אף אחד. לא, הוא נשאר לומר, הוא לא יצטלם? לא, לא יצלם אף אחד. אתם בואו שנייה, בואו. רגע, איך קוראים לכם? איפה אתה? בארדה? איפה אתם בארץ? אני מגיעת ביאליק. גיעת ביאליק, ובאת לפה כדי להצטלם עם אתר ספציפי או בכלל לאירוע? באנו פה כדי, אתה יודע, אתה רואה שחקנים פעם בית, לא כל הזמן. והיה לכם כיף? נהניתם מכל אהב? נהניתם? היה כיף? נהניתם? היה כיף? ברור שנהנו. יופי. קצר. אפשר להבין למה אתר כמובן. הנה הגיע עוד עוד אלינו, מה שמך? האמת שכולם רצים לעשות צפי עם השחקנים. אתם לא ששמעו אותנו, אתם לא עושים את זה. כולם רצים לעשות צפי עם השחקנים ו... ועם כל הכבוד לשחקנים, עוד 5-10 שנים, הם לא יהיו פה, אבל אתם כן תהיו פה. אז בוא תצטלם איתנו, בוא בוא נעשה. אז אני באתי לעשות צפי. בוא תיכנס, בוא תיכנס פנימה. רגע, אם לא באת, בוא תיכנס פנימה. בוא תיכנס, בוא תשב איתנו, תבין? זה מקצוע, ככה מתחלפים, חברים. ככה עובדים. טוב, אז אתה זוכה במנוי. בבקשה. בוא בנדו, אוי. זכית ב... תמונה עם בנדו. אוקיי. מה שמך? שמי רועי. רועי, ואיך אתה... מאיפה אתה רועי רק? אני מיוקנעם. בוא, בואו פה מלא אנשים באזורים. עשית פרצוף? שיט יוקנעם מתפתחת יפה? מישהו חייב... הוא עשה פרצוף של מישהו חייב לגור שם. רגע, מנוי כבר יש? שניים. יפה. קבוצה חדשה תהיה? תהיה, ויש גם מנוי חוץ, וברגיל... אני רוצה לשאול, הוא נראה לי נורמטיבי לחלוטין, האוהד ו... כל האוהדים שבכל אחד נורמטיבי. כן, כן, לא, בהחלט. לא, תמיד יש את הקיצונים. אה, הבנתי מה אתה מדבר. הבנת. הוא בחר את שפר הגוף שלו. ולכן חשוב לי לדעת באמת מה אתה אומר על סוגיית ההצעות. מי שלא רוצה להיות, איך אומר שיהיה? וולקאם. אוקיי. לא, באמת. מי שלא רוצה להיות, וולקאם. מי שלא רוצה להיות... זאת אומרת, אתה אומר, אפשר לוותר עליו? כן, במיוחד בסגל הנוכחי, ונכון, לחזק את האויב, ואין לי ספק ששם הוא יצליח, אצל האויב הוא יצליח יותר ממה שהוא יצליח אצלנו, אבל מי שלא רוצה להיות, לא צריך. אתה אומר, לא על מה נסתכל, אפשר לעשות קופה, להביא את בוזגלו. לא, בוזגלו יגיע לפה, אתה יכול להיות רגוע. אז הנה, בדיוק הודעה בפייסבוק, הודעה משרון שטיימן.
תבדקו מה קורה עם בוזגלו. אז בוזגלו, חבר'ה, הוא לא יהיה במכבי תל אביב. תרים טלפון רגע לבוזגלו. רגע, הוא לא יהיה במכבי תל אביב, מכיוון שבמכבי תל אביב על כנף של בוזגלו יש גם את אצילי וגם את דור מיכה. מכבי תל אביב עושים איזה ספין עכשיו ותרגיל, כאילו אנחנו מלחיצים פה את מכבי חיפה. בואו, גם בוזגלו, גם מכבי חיפה יודעים היטב שהשידוך הזה יצא לפועל. זו הסיבה שמכבי חיפה לא עומדת עם שתי הרגליים האחוריות לגבי עטר. הם מבינים שאם עטר ילך, קאיו ייכנס למשבצת של עטר, בוזגלו לצד ימין וחלוץ מרכזי. מה כל כך פשוט להבין את זה, חבר'ה? ולקבל גם 1.2 מיליון על הדרך. זה אתה מקבל? אתה מקבל אחוזים מזה? אני, אם הייתי מקבל אחוזים מזה, הייתי עשיר מאוד. אבל אני רוצה שמכבי חיפה, חבר'ה, אם מכבי חיפה מתחדשת, שתתחדש לתשובה. אם אתה רוצה להישאר פה, שישאר פה. הכל לטובה. לא צריך לבוא להשתגע. מכבי חיפה לא הייתה ולא תהיה בנויה על שחקן כזה או אחר. זה ברור, ועדיין מכבי חיפה, אתה יודע, במהלך כל השנים, שמה את עצמה כמועדון שאליו מגיעים השחקנים הכי טובים. ובשנים האחרונות זה פחות ככה, ועכשיו זה מתחיל לחזור להיות ככה, ואנחנו רוצים... יש אווירה טובה, יש משהו מיוחד בשטח. בדיוק, בדיוק. ראינו את המחויבות, ראינו את מה שרואי קהת אמר פה. קבוצה מחויבת יותר, קבוצה שרוצה יותר, קבוצה שנותנת יותר. ואני מאמין לו, זה לא קלישה. ראינו את זה. חצי ראשון, ראית קבוצה רעה הרבה יותר. ג'ו, בוא גם. חבר'ה, אם אפשר... רגע, שנייה. תמשיך. שני דברים. אחד על האתר. יש עוד דבר חוץ מהמגרש, זה חדר ההלבשה. ואם אתר פוגע בחדר ההלבשה, אז לא השנה, כבר שנה שעברה הוא לא היה צריך להיות. אנחנו לא יודעים אם הוא ממש פוגע בחדר ההלבשה. אנחנו לא יודעים, אבל זה השמות, חלק, כן גרי, לא גרי. לא, סך הכל אוהבים אותו השחקנים. אני מקווה מאוד שכן. חוץ מאיזה שחקנים. רגע, תסובב שנייה, תסובב שם המצלמה. תסובב שם המצלמה. תסתכל לפה. תעשה שלום. חברים, זה ג'ו. וקיבלנו פה הודעות בפייסבוק לייב, שזהו אותך ברקע, ואמרו, חבר'ה, תביאו ג'ו לעמדה. כי הוא צלם, תותח ומגיע לו קרדיט, אז הנה, זה ג'ו הצלם. עכשיו כולם גם רואים אותך בשידור. תמיד הוא מצלם, עכשיו הוא גם היה מצולם. ועכשיו הוא גם מסתיר אותנו. עכשיו הוא גם מסתיר אותנו, אבל אפשר לקחת, יש פה עוד מצלמה אחת, זה בסדר, הנה. כל בסדר. הנה, דורון, הוא מצלם אותך, תחייך. שום התייחסות למצלמת הוידאו שהוא עומד עליה. יש פה עוד אחת, יש פה עוד אחת. הכל בסדר. הוא, תשמע, הוא מצלם תמונות. הנה, דודוביץ', לא שוכחים אותו. כל פעם אני רואה דודוביץ' עם מלא אוהדים, סלפי. הוא מוקף. תקשיב, זה מדהים, מדהים, מדהים. ואם קטן היה פה עכשיו, בכלל. וואו, וואו. כשאני הולך עם קטן לבית קפה, מסעדה, משהו, אי אפשר ללכת. לגמרי. אגב, מסמסים לי פה מה לגבי גיא מלמד. גיא מלמד, אם הוא לא באירופה, מכבי חיפה 100%. זה לא אולי, כולם יודעים את זה, הוא רוצה כמו עמרי אלטמן, למצות, צריך לזכור. זה הגיטימי, זה זכותו. כן, יש פה גם חוזה. יש לו חלום. תראה, אלטמן הלך ליוון, נכון? לפנה. תקשיבו, הרבה כסף. מכבי חיפה לא תציע לו את הכסף הזה. לכן אני חושב שגם מלמד הולך על אותו כיוון, בטח עם אותו סוכן. אגב, זה אותו סוכן קצב, שמכוונים אותו יפה מאוד לכיוון של אירופה. זה זכותם, זה בסדר. בסדר גמור, שילכו ל... תקשיב, אנחנו לא רבים פה לא על נאמר ולא על רונלדו. טוב, אנחנו בכיסא חם, אז אנחנו נודה לך. אוקיי, אנחנו נאחל לך עונה מהנה. רבי זהירות ליוקנעם. אנחנו שואלים על הרכש, רכש טוב. רגע, בוא, יש לנו פה עכשיו... יש לנו פה עכשיו רועד, דורון יש, ממשיכים החיפושים אחר... רגע, חיפושים, שנייה אני אתחוצים קודם, בואי קודם כל. מה, אבל לא עם אגב. בואי שנייה, שירו אותך, בואי שנייה. נגיד לך שלום, איך קוראים לך? תגידי איך קוראים לך? אלינור. אלינור. ואת אימא של? אוריי. יפה, תודה רבה. חולה על מכבי חיפה, חולה. אז הנה, עכשיו אנחנו עם אוריי. אוריי. שלום אוריי. נדבר למיקרופון. מה שלומך? בסדר. ואת מי אתה אוהד, אוריי? את מכבי חיפה. ואיזה שחקן אתה הכי אוהב במכבי חיפה? אלירן עטר. הופה! עכשיו תגיד, אם אלירן עטר יעזוב, אתה תהיה עצוב? לא. לא תהיה עצוב. אתה צריך, אולי תגיד... למה? אולי תגיד, מי שלא רוצה להיות פה, לא חייב. אם אתה רוצה להגיד את זה. איזה חמוד. תגיד רגע, אם אלירן עטר ילך, את מי אתה הכי אוהב אחריו? את גילי ורמוד. גילי ורמוד. מי עוד אתה אוהב במכבי חיפה? איזה שחקנים אתה אוהב? ואתה מכיר? דקל קינן. הופה, חביבי. הוא נראה לי הכרוז הבא. אתה הכרוז הבא? אולי תגיד מספר, מה דקל? 21? מספר, נגיד, גארי קגלמאכר אתה מכיר? כן? איפה אתה יושב במשחקים? יש לך מנוי? כן. ואיפה אתם יושבים? למעלה. יוצאי המשפחות? איזה חמוד. טוב, טעים לך המיקרופון, אוריי? לא. פחות אהב. טוב, אוריי, אנחנו נאחל לך שתהיה עוד הרבה שנים ותהנה מכדורגל, ושתגדל
ותגדל לדור של מכבי חיפה שרואה אליפויות וליגת אלופות ואירופה ודברים טובים. אתה רוצה להיות שחקן? כן. כן? אתה יודע לסמס? הנה דורון מכין את הדור הבא של המדליקים. אנחנו נטפח אותם מגיל ילדים, הכל יהיה בסדר. אתה יודע שהוא עובד איתם ככה. שנה הבאה הוא הולך לשחק במכבי חיפה. אלי רנת הרבה. אלי רנת הרבה. באמת, חבל על הזמן. אוראי, תודה רבה. תודה רבה, שייך. יאללה, ביי ביי אוראי. ביי ביי אוראי. להתראות. טוב, יפה. אז הנה, יש לנו פה את אוראי. אבל ראית מה המספר שיש לו מאחורה? איזה מספר? מספר בעייתי המספר. מה יש? 15? כן. לא, אנחנו... קצת, כאילו, אמר אלי רנת, מספר 15. טוב, אנחנו נראה לי מגיעים לשם הסיכומים, מה? רגע, מי זה הילד הזה? אתה רוצה שיר? יאללה, שיר ורגע. בוא, בוא. לפני שנסיים. רגע, רגע, אפשר איזה שיר מאוהדים? שיר. שיר. שיר שאתם אוהבים, איזה שאתם אוהבים. שיר. שיר שאתם אוהבים, איזה שאתם אוהבים. יש מלא. תלוי איזה. בוא, בוא, בוא. הנה, שיר ונסיים. יש לנו שיר ונסיים. בוא, ילדים, בואו כסף. בוא. מוכנות? שלוש, ארבע. רגע, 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 דורון עשינו פה בלגן, חבר'ה, מבחוץ יש פה המון כבלים. יאללה. יש פה המון כבלים. דורון בנטור, המתכון לבעיות. המתכון לשמחה, חבר'ה. אבל שמחה יש פה גם אחריות, יש פה הרבה כבלים וציוד. צודק, צודק, נו זה. טוב, מוכנות? רגע, כולם. הם ואז הם. שלוש, ארבע. ו. כל החיים איתך מכבי, עד יומי האחרון. זוכר תמיד מאיפה באתי, גם בימים של כישלון. אף פעם לא נרים ידיים, כי עד המוות נלחמים. הצטרפו! נשמור להם את הרגליים, מכבי הם מפחדים. אוי אוי אוי, ילד עולה עולה עולה. אוי אוי אוי, איך את עושה אותי חולה. אוי אוי אוי, את בשבילי כל החיים. אוי אוי אוי, שיזכרו את זה אומרים. תנו להם כפיים, פשוט מדהים, וכל הכבוד. כל הכבוד בנות, כל הכבוד. שיר אל הדודוס, אבל אני חושב שהם עשו את זה, הם עשו את זה מעולה. טוב. תודה רבה. באמת, אז בואו נסכם רגע. לסיום, רגע, לפני שאתה מסכם, תן לי לסכם שנייה. בואו נשאל אולי... את אתר, כן. לסיום, ואז דור נסכם. תגיד, מה דעתך על איך שמכבי חיפה נראית עכשיו? מה הייתה התוצאה במשחק האחרון, תזכיר לי? 4-1 היה שם משהו, לא? נושא בושות במאניקה. לא. וואו, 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 איזה פדיחות. ראית אבל, שני שערים של מי? של אלירן עטר. יפה. טוב, אביתר, אתה אחרי השידור הולך עם אבא, והוא קונה לך פה שתי חולצות. ברור, ברור, לא הספקתי. אוקיי, חברים, אנחנו מסיימים דורון בנדור, סיכום שלך לאירוע יפה. סיכום שלי, אין ספק, חולצות עוצמתיות שמשדרות, מכבי שונה, מכבי מחויבת, כמו שאמרו איקאה, מכבי חזקה יותר, מקווים לך שהתוצאות בשטח יהיו הרבה יותר טובות. ועוד לא נגמר גם הסיפור של הרכש. אנחנו נמשיך ונעדכן כל הזמן באתר של רדיו חיפה, גם בוואן דורון בנדור וגם בפייסבוק של הפאנל, כל העדכונים לסוגיית אלירן עטר, מאור בוזגלו, מבטיחים לכם שבשני שש משהו, פאף. בכיף. פאף. בכיף, אבל באמת שיש תחושה שונה. יש תחושה יותר אמיתית. דורון, איך עושים? פאף. פאף, זה. חבר'ה, יש תחושה יותר אמיתית, יותר חזקה משנה שעברה. תסכימו איתי. פחות אופוריה, פחות אופוריה, אבל משהו קצת נבנה. בוא ניתן לדברים לקרות, דורון. לא, אבל בסדר, אבל אתה חואל. אתה רואה, זו קבוצה הרבה יותר רעה משנה שעברה. אני מאוד אוהב. אוקיי, חברים, דורון בן דור, אלעד אסולין, יוסי פרץ אבי, מאחורי המצלמות, טל ארוש, יריב כרמלי, גיא מודעי, תום וקנין, אני דולב נישליס. תודה רבה למכבי חיפה על האירוח ועל ההזמנה להיות כאן היום ביחד איתם, ביחד עם האוהדים. מקווים שנהנתם לראות, לחוות דרכנו. מי שהיה כאן בטוח נהנה, כי הייתה פה מוזיקה טובה ואווירה טובה, והשחקנים הגיעו במצב רוח טוב. אגב, הם עכשיו הולכים לנוח, כי יש להם בערב עוד אימון, אימון כפול היום. כן, מקודת שני אימונים. אימון כפול. משחק מול קריית שמונה, השאלה אם זה יהיה המשחק האחרון של עטר או לא, אנחנו נחכה. אנחנו מסיימים, תודה רבה לכל צופי הפאנל, שיהיה לכם יום מצוין. ביי ביי, להתראות איתנו כאן בגרנד קניון, מאפנינג האוהדים והשקת החוצה של מכבי חיפה.